אהלן, טוב, ברוכים הבאים לפרלמנט של כל העם. אנחנו מתארחים באולפן של We Act Live, והחלטנו, בניגוד למפלגות אחרות שמדברות שמאל ימין, אתה שמאלני, אתה ימני, אתה שמאלני, אתה ימני, כמו שאתם יודעים, החלטנו לצאת ולכתוב מצע ציבורי בדמוקרטיה ישירה. כל העם זה מפלגה של דמוקרטיה ישירה, וככה אנחנו בבחירות האלה מתנהלים בצורה מסודרת, למרות שאנחנו קטנים ואנחנו חדשים, עשינו פריימריס כמו שצריך, ואנחנו מתחילים לכתוב בעצם מצע כמו שצריך. היום אנחנו נערך בתוכנית תוכנית לגבי ההפלרה, הפלרה כן או לא. לפני משהו כמו שנה שידרנו בשידור ישיר מאצלנו תחילת מאבק על נושא של עצירת ההפלרה שליצמן ניסה להחזיר. התארחו אצלנו היום בתוכנית חברים שבעצם התאחדו סביב הדיון הזה ונאבקו לאורך השנה האחרונה בנושא הזה של ההפלרה. יהיו פה שי דנון, חבר בנבחרת כל העם. שלום שי, ברוך הבא. מאוד. שלום, תודה רבה. קודם כל, תציג את עצמך קצת לחברים. יש לי אג'נדה מאוד ברורה שאומרת כמה שפחות אג'נדה, כמה שפחות כפייה של המדינה וכניסה של המדינה לחיים שלנו. חלק מזה, זה בעצם ההצעה שלי הייתה להפסיק את ההפלרה במדינת ישראל, שזה חלק ראשון של ההצעה. החלק השני זה בעצם איסור הפלרה, זאת אומרת איסור גורף של הפלרה של המים בישראל. אנחנו תכף נדבר, ברור, נציג גם את ההצעה שלך. אנחנו מתארחים בערוץ שנקרא We Act Live, ואתם מוזמנים גם לא לעשות לייק ולשתף אותו ביוטיוב, וחברים, ותודה רבה לאולפן הזה. בעצם התהליך שקרה אצלנו עד עכשיו, זה בעצם יש לנו תהליך, ואני רגע אשתף את המסך. עלתה הצעה למערכת שמדברת על הפלרה, עצירת ההפלרה. המערכת עלתה להצעות שלנו, שי העלה אותה, עצירת מי ההפלרה והשתייה בישראל. ומתוך זה בוא, אני רוצה להזמין גם אלינו את דוקטור דניאל מישורי. דוקטור דניאל מישורי מרצה בכיר בבית הספר של הסביבה של אוניברסיטת תל אביב. הוא גם פעיל במאבק שהוא ביחד נכתב מכתב למשרד הבריאות. אני תכף נזמין גם את דניאל מישורי. דניאל, אתה מוזמן, הוא יכול להצטרף אלינו? כבר מצטרף. מעולה, אז דניאל יצטרף אלינו. בינתיים, שי, בוא תספר לנו מה קרה במשך השנה הזאת עם הדיון הקודם שהיה מאוד מאוד מקצועי, שראינו לציבור מה קורה בעצם מבחינת הפלרה. בוא תספר מה קרה, מה היה בינתיים תוך כדי התהליך של המאבק, מה המאבק עד לרמה של כתיבת חוק. אני אלך אפילו כמה שנים אחורה ברשותך, כי חשוב להבין שהמאבק הציבורי לעצירת ההפלרה לא התחיל בשנה האחרונה, לא התחיל אתמול, גם לא לפני 5 שנים. הוא כבר מעל, אני חושב, 18 שנה בערך, אני לא יכול לשים את האצבע על תאריך מסוים, אבל קבוצות רבות ואנשים רבים, אזרחים מודאגים, עשו את זה בעצם במשך שנים. הדמויות מתחלפות והמאבק ממשיך, וזאת למה? כי כוחם של התאגידים שבעצם דוחפים את הנושא הזה של הפלרת מי שתייה, ותכף נבין מה זה אומר בכלל הפלרת מי שתייה, זה לא בדיוק מה שמשרד הבריאות מספר לנו. כוחם של התאגידים גדול, יש להם את הכסף, יש להם את האנשים, את הלוביסטים, את הכוח להעביר תקנים או חוקים באמצעות פוליטיקאים, כשבעצם אנחנו, האזרח הפשוט, ברגע שהוא כבר מודע לבעיה, הוא זקוק לזמן, לאנרגיה ולכסף בשביל להירתם למאבק הזה ולרתום אליו עוד אחרים. זה לא תהליך פשוט, בגלל זה גם אנשים שהחלו את המאבק הזה, נלחמו כמה שנים, נמאס להם, החיים שלהם כאילו הלכו, אז הם פרשו ואנשים חדשים נכנסו. אני נכנסתי לתחום הזה של ההפלרה לפני בערך 8 שנים או 9 שנים, זה עבר כמה גלגולים, ואז כמו שאנחנו יודעים, ההפלרה הופסקה ב-2014 על ידי גרמן, יעל גרמן שהייתה שרת הבריאות הקודמת, או סגנית שרת הבריאות, לא זוכר, אבל בהחלט היא הפסיקה את זה, ובעצם מאז הבחירות האחרונות של ליצמן נכנס בעצם להיות סגן שר הבריאות תחת ביבי, שהוא שר הבריאות, נולדה הכוונה המחודשת להחזיר את הפלרת מי השתייה והשקייה. עכשיו אני מדגיש, זה מי השתייה והשקייה, כי זה גם המים שאנחנו שותים וגם כל המזון שאנחנו אוכלים יקבל את ההפלרה. עכשיו בואו רגע נבין מה זה הפלרה, או מה זה פלואור, פלואוריד, סודיום פלואוריד, ובשם המדעי חומצה פלורוצליסית.
מאיפה זה מגיע ומה זה, זה לא מינרל שמגרדים מהסלע ומכניסים למים ואומרים הנה זה טוב לכם. מדובר על פסולת תעשייתית רעילה ממפעלי פוספטים, ממפעלי דשנים, שמכניסים לנו את זה למים בטענה, בתואנה שזה טוב לנו. זה כמו, באמת, בהכי פשוט, להכניס רע למים ולהגיד קחו זה דבש, זה סילן. זו המציאות. עכשיו, רוב האנשים אין להם זמן ולא כוח בכלל ללמוד את זה, הם די סומכים על מה שניתן להם בכלי התקשורת המרכזיים, כשבעצם ברור לכל מי שטיפה נכנס לאובי הקורה, טיפה, לא, אפילו לא לאובי הקורה, אלא ממש, רק מנסה להבין מה קורה פה, די ברור שיש כאן מסכת שקרים, ואני גאה לומר שקרים, של משרד הבריאות ושל מי שמניע את המהלך הזה אולי מאחורי הקלעים, ואני רק הבאתי כאן משהו קטן, להקריא. עכשיו זה מתוך... רגע, שנייה רגע. אני רוצה להעביר כאילו. כן, קודם כל, אני מעורב מהמאבק של ההפלרה גם כן מ-2011-2012, היו הרבה מאוד סבבים. נכון. אחד מהדברים שאמרנו, בואו נעבור מהמצב של מאבק, לרמה של בואו נעשה גם שכל. ונעשה הרבה מאוד שכל בשנה האחרונה. נכון מאוד. אני גם דוקטור דניאל מישורי, בואו תכירו אותו רגע. שלום דניאל, מה שלומך? מעולה. כיף להיות בחברתכם. נכון, גם בחברתכם. כל מילה שאמרתם עד עכשיו, הסכמתי. שמי דוקטור דניאל מישורי, אני מרצה בכיר בבית הספר ללימודי הסביבה באוניברסיטת תל אביב, סביבה ומדעי כדור הארץ. אני מומחה לאתיקה סביבתית ולתחומים נלווים, ואני עומד בראש הצוות המקצועי של שומרי המים, שבדקו את החומרים על ההפלרה. ומה שאנחנו גילינו הוא שערוריה. בלשון המתה. בלשון המתה. עכשיו, אני אגיד רק שבישיבת הכנסת שאישרה את ההפלרה ב-16 לשלישי 16, אני אמרתי, באה ועדה, רשום בפרוטוקול, יש גם וידאו, שמה שקורה בחדר, חדר הוועדה, זה חוסר יושר אינטלקטואלי. זה מה שאני אמרתי. שרת הבריאות אמרה באותה ישיבה, השתמשה בביטויים אחרים, היא אמרה יש פה כאן הטעיה, יש כאן דברים שהם מאוד לא מדויקים בלשון המתה, ואנחנו אמרנו את הדברים האלה וזה לא נבדק. עכשיו המשמעות היא שמישהו חושב שזה בסדר, אם באמת המומחים צודקים, אז לשקר בוועדה ולהציג את זה קצת יותר טוב ממה שזה נראה, כי עובדה, אנחנו אמרנו דברים כאלה בישיבה. זה נרשם בפרוטוקול וזה לא נבדק. האם באמת אין ויכוח בין המומחים? ואז התחלתי להבין איך הלוגיקה של הדברים האלה עובדת. המדע מתפרט לחלקים חלקים. בכל חלק הוא כמו אחוזה פיאודלית. יש לו את המומחים שלו, הם כותבים את ספרי הלימוד, הם עורכים של כתבי העת המדעיים, הם אלה שחתומים על המאמרים שמתפרסמים אחד אצל השני. סך הכל ברגע שאתה מגיע לתחום התת-מומחיות, זה תחום מאוד קטן. קל מאוד להפוך בו להיות אחד מהטובים. ואז הם מקבלים כוח מוחלט על מה שהם מומחים בו, וכל השאר לא מומחים בזה. הם מומחים, מקבלים את דעתו, מקבלים את דעתו. ואז מקבלים את דעתו באופן אוטומטי, ואז משמעות היא שדעתו קובעת את הטוב, כי זה מדע בלי דעת, דעת זה לדעת טוב ורע. והם, אם זה לא עובר אצלהם דרך יושר אינטלקטואלי, זה כבר לא יכול להיות נכון. כן? זה אומר שהם לא מבחינים בין טוב ורע. ולכן המדע שלהם לא יכול להיות, והמדע שלהם מבוסס על שגיאות היגיון בסיסיות. כמו לדוגמה, שזה נכון שהפלואורידים זה הדבר כמעט הכי רעיל, אבל מעל המינון המומלץ. המינון המומלץ זה תיאוריה מהמאה ה-16, שרק התחילו להתעסק ברעלים של מישהו שהרעיל את עצמו. וגם כי... את מזה מתישהו, נכון? ברור, הרעיל את עצמו ונפטר בגיל צעיר, למה? מכיוון שהוא חשב שההבדל בין תרופה לרעל זה רק המינון. הוא לא הבין את ההיבט של המצטבר. והוא מת מהמצטבר. לא מזה שהוא בניסוי אחד לא הצליח לו. אני רוצה רגע שנייה, דניאל. אני נכתב, בעצם היינו בפגישה במשרד הבריאות. אבל רגע, גיא, ברשותך, לפני שאתה נכנס למסמך הזה, שהוא הכי חשוב, לפני שאתה נכנס, באמת, יש אנשים שאולי צופים ומקשיבים, ולא יודעים על מה אנחנו מדברים.
אני רוצה רגע להקריא פסקה קטנה, קצרה מאוד, מתוך דוח של הכנסת. היא פה מסומנת, אוקיי? רואים פה את הסימון שסימנתי. פסקה ממש קצרה, מתוך דוח של הכנסת, שאומר חד וחלק מה זה הפלרה. אוקיי? מאוד פשוט. ואגב, אני לפני שאני אומר, ניהלנו פגישה עם הדרג המקצועי של משרד הבריאות לפני כמה חודשים, וכל אחד אמר את דברו, ואני הקראתי את הפסקה הזאת לאותם פקידי ציבור, פקידי משרד בריאות, שיבינו שהם לא יכולים להתחמק ממה שכתוב פה בדוח של הכנסת. יש שרואים בהפלרה תהליך ידידותי לסביבה, במרכאות, יש פה מרכאות, אוקיי? זאת אומרת, יש שרואים בהפלרה תהליך ידידותי לסביבה במרכאות, מכיוון שהכימיקלים שבהם משתמשים בתהליך זה, חומצה פלורוצליסית, הם תוצרי לוואי של ייצור תעשייתי של דשנים זרחניים. לפיכך, בזכות ההפלרה, תקשיבו טוב, קטנה כמות הפסולת הרעילה הנובעת מייצור הדשנים, זאת אומרת קטנה כמות הפסולת בחוץ, בסביבה, בטבע, ופוחת הצורך בחציבת יסוד הפלואור הנקי מתוך סלעים. אני רק אכניס פה רגע הערת מתרגם לצורך העניין. מה זה אומר קטנה כמות הפסולת הרעילה הנובעת מיצור דשנים? זה אומר שפחות צריך להטמין אותם בקרקע כחוק, ואיפה הם כן מוטמנים? במים ובגוף שלנו. שיהיה ברור שזה מה שכתוב, זה מה שלא כתוב פה. אני לא יודע אם הם מודעים, אם הם מבינים איפה מוצאים את הפלואור הזה, כלומר את ה... זה לא פלואור, זה בדיוק העניין, הדקויות האלה שתכף דניאל ידבר עליהן. אז רגע, אני ממשיך רגע. בעניין זה יש ראיות לכך שחלק מהחומרים המוכנסים למים רעילים לעובדים המעורבים בשלב ייצור החומצה, אם הם אינם נוקטים אמצעי הגנה. אולם, שוב דגש, אין ידע מהימן בנוגע לרעילותם כאשר הם מדוללים לשם הפלרת מים. זאת אומרת, אין ידע, אני רק מתרגם את זה לשפה פשוטה, אין ידע מהימן בנוגע לרעילות של החומצה הפלורוצליסית של ההפלרה, כשזה אצלנו בגוף. על סמך שני הדברים האלה, שני הדברים הקטנים האלה שיש בתוך הפסקה הזאת, איך משרד בריאות שאמון על בריאות הציבור בא ואומר פלואוריד, פלואוריד, לא חומצה פלורוצליסית, עוד פעם, משנים את השם, משנים את הטרמינולוגיה, איך הם יכולים לבוא ולהגיד זה נבדק, זה לא רעיל, מדובר על מינרל שתומך בבריאות, שקר וכזב. וזה, להזכירכם, זה דוח של הכנסת, זה לא כתבתי אתמול במחשב להביא לפה לשידור, זה קיים כבר שנים בכנסת ישראל. בעקבות, אני רוצה להגיד, אני רוצה להגיד עוד משהו. שנייה רגע דניאל, אני תכף מגיע אליך, אנחנו מגיעים אליך תכף. בעצם בעקבות המאבקים השונים היינו במשרד הבריאות לפני משהו כמו חודשיים. יותר, ארבעה חודשים, משהו כזה, כן. היינו במשרד הבריאות עם צמרת משרד הבריאות. וגם נפגשנו עם ליצמן אחר כך. וגם עם ליצמן. נכון. עכשיו, בעקבות הפגישות האלה בעצם אמרנו בואו נעשה עבודה יסודית, ונעשתה פה עבודה יסודית מדהימה שאני חייב להוריד את הכובע. הכי יסודית עד היום, אני מכיר את המאבק, הכי יסודית, משרד הבריאות נמצא היום, דחקנו אותו לפינה, אני בטוח יש לו עוד שפנים בכובע, בואו נודע על האמת, כן? דובר על... אני רוצה רגע, שפנים מגנים בפלואורידים, הם לא יכולים לעשות פלואורידים, אני אשמח רגע. נסו לקפוץ, העצמות ישזרו. ברשותכם, אני אשמח רגע. אני רוצה להציג רגע את המסמך הזה במהירות, להראות ככה לצופים את גודל המסמך שנכתב במשרד הבריאות. מדובר על 34 דפים, 66 שאלות, 8,888 מילים, נכון? הרבה מאוד מידע. שבעצם נאגר, ואני חייב להגיד, עבודה מדהימה. אני עקבתי אחריכם במיילים בקבוצת עבודה שיש לנו, ונכתבה עבודה מאוד מאוד מקפת, והוגשה למשרד הבריאות. דניאל, אתה בעצם עשית את זה, ואני רוצה רגע... תרשה לי לדייק אותך. כן. מה שאנחנו עשינו, אנחנו עשינו סריקה של השאלות. עכשיו, השאלות שאנחנו שאלנו, אנחנו יודעים את התשובה עליהם. נכון. משרד הבריאות לא. כי התשובה לכל השאלות היא או נתונים שנכונים לעמדתנו, כלומר שהפלואורידים הם רעילים, או שהן שאלות שאין עליהם מחקר. ויש לבדוק. וצריך לבדוק, ושהם לא טרחו לעשות את המחקר, אבל הכנסת ולבית המשפט העליון, הם אמרו שהם כן יודעים שזה הכל, שזה בטוח. והם העיזו לעשות את זה, מכיוון שכך מקובל גם בארצות הברית. וארצות הברית קובעים את הסטנדרט.
לדוגמה, אם בארצות הברית רק בודקים ילדים בני 12, אז גם פה משרד הבריאות חוקר מ-1955 רק ילדים בני 12. עכשיו, אתה לא צריך להיות מדען גאון בשביל להבין שאתה לא יכול להסיק מילדים בני 12 על כלל האוכלוסייה. נכון. עכשיו, מה אתה כן מגלה על המחקרים בילדים בני 12? שבאזורים מופלרים יש יותר פלואורוזיס דנטלי. יותר ממה? אני אגיד לך יותר ממה. זה אמור היה להיות פחות או יותר יותר מאפס, אם מדללים פלואורוזיס, פלואורידים טבעיים במקומות שצריך כמו בנגב. אבל לא בשאר הארץ. ואז לא אמור היה להיות פלואורוזיס. ממה זה בא? א', ממשחות השיניים, וב', מהפלרת מים. עכשיו, מה קורה? הם אומרים לכולם לצחצח שיניים, עם משחות שיניים, עם פלואורידים, לא לבלוע, ועדיין הם טוענים שזה אחראי לחלק גדול מהמקרים של פלואורוזיס דנטלי בתינוקות וילדים. ואפילו ממליצים על משחות שיניים מופחתות פלואורידים לגיל הרך, אבל עדיין הם קצת. הם עד כדי כך. עכשיו, המקור השני זה הפלרת מים. ואז שאתה אומר להם, תראו, יש עלייה בפלואורוזיס, אומרים, מניין לך שזה מהפלרת מים? אולי זה ממשחות השיניים, ואז תאשים את משחות השיניים, יגידו, מניין לך שזה אנחנו, זה אולי הפלרת מים? וזה המטרה שלהם, ליצור את זה, כדי שנריב. אני רוצה, אם אפשר, כלומר, רוב הציבור שמסתכל עלינו בחוץ, לא באמת מבין מה זה חומצה פלואורוזיס. אם אתה יכול לזכור במהירות, כאילו, את הדברים העיקריים במסמך הזה שלכם. אני אסביר מה אני כן עושה. פלואוריד, הם אומרים שהוא טוב לבריאות, כן? לכן רציתי להמשיך את שי, איפה זה היה? כן, בקיצור, יסוד שאחד מהמינרלים שטובים לבריאותו של האדם. ואז דבר ראשון, אני חשבתי, רגע, באיזה עוד תהליכים בגוף הוא משחק תפקיד? אפס. הגוף לא משתמש בפלואורידים בכלל. לא רק זה, אלא שהפלואוריד הוא גם רעלן אנזימטי וגם רעלן עצבי. רעלן עצבי זה המוח ומערכת העצבים, אנזימטי, זה מה שיש לך בכל תא בגוף. זה בשביל שתעבוד כמו שצריך. אז זה לא טוב לשום דבר בגוף. למה הם כן אומרים שזה טוב? לשיניים. למה הם אומרים שזה טוב? כי הם מגדירים את הטוב במונחים של ירידה בששת, בילדים. טווח גילאי מאוד ספציפי. בדיוק, מאוד קטן. איך זה עובד? קודם כל זה רעיל לחיידקים. מה זה עושה להם? זה רעלן אנזימטי. זה רעלן אנזימטי על אותה מערכת שיש לנו. זה פשוט. דבר שני, זה מחזק את השיניים יותר טוב מהחומר הקודם שהוא לא מספיק, שהוא נחנף. שעל ידי אלוהים נבנה. כן, עכשיו, החומר הקודם זה מהאבולוציה. הם מצאו דרך לשפר את האבולוציה. זה המשמעות של מה שהם אומרים. הם אומרים, תעזבו את מה שהיה קודם, תוצר של מיליוני שנה, אנחנו מצאנו מבינים... משהו יותר טוב. כן, יותר טוב, עכשיו כדאי לכם. זה במחיר מבצע מחברת כימיקלים, כן, במילא זה לא עולה להם הרבה לייצר, כי אבל זה... אבל אל תבלעו את משחות השיניים. אבל אל, לא, כן, משחות השיניים לא לבלוע, כי זה מרוכז, זה גם... אתה מבין, אתה לא מסוגל להבין איך אנשים כאלה חושבים, ואז מתברר לך, הם עצמם מסבירים לך איך הם חושבים, ואז אתה מקשיב ואתה מבין. הם מסבירים לך שההבדל היחידי בין תרופה לרעל זה במינון. שגם מים ותפוחים, אם תוכל להיות תשתה יותר מדי, אתה תמות. מה לעשות שפלואוריד זה לא תפוחים? בדיוק העניין. זאת אומרת, יש דברים שבאמת הרעילות שלהם קרויה במינון, ובמינון סביר אתה יכול אפילו לשתות אותם ולא יקרה לך כלום. או לשים ביס ולא יקרה לך כלום. לעומת זה, פלואורידים, אין שום סיבה להניח שיש מינימום כזה, איזשהו מספר שבו זה נהיה טוב. את המינימום הזה הם גוזרים לפי פקטור אחד בלבד, שזה הירידה בחזקי הששת, שמה לעשות? במקום לראות בזה כמו כנרית, במכרה, כן? הכנריות מתחילות למות, צריך לברוח מכאן, לשנות כיוון. הם אומרים, תראו, יש לכם כנריות בתוך הפה. נסתכל להם פלואורידים, נראה מה יקרה, מתחילים למות. אנחנו אומרים, יופי, זה טוב. זה עובד, זה עובד. זה עובד, כולה במכרה, הכנריות מתות, יופי. נשאר בתוך המכרה. זה טוב, זה עובד. ככה המדע שלו הם עובד.
אתה מנסה להבין, אז רגע, איך הם הגיעו לזה? אתה מגלה אנשים טובים שפשוט מאמינים למה שהם מספרים להם. ומה שהם מספרים להם נשמע מדעי, אבל יש שם כל מיני בעיות עם לוגיקה. אבל הם שמים את מה שהם קוראים לו מדע לפני הלוגיקה. כי לוגיקה זה לחשוב בהיגיון, והמדע אצלהם זה לאסוף נתונים, ואז לנתח אותם בכל מיני שיטות סטטיסטיות, בשביל ללמוד מהם משהו בצורה בלתי ישירה. וזה מה שהם עושים, ואז כשהם עוברים מספיק שלבים כאלה, נגיד הם לא מגדירים פלואורוזיס, שזה המחלה שנגרמת מהרעלת יתר, כי מגדירים אותה, איך כתוב במחקרים, פלואורוזיס נקודתיים פלואורוזיס דנטלי. אתה מבין? פלואורוזיס דנטלי זה סוג של פלואורוזיס. פלואורוזיס, שזה שוב המחלה של חשיפה לפלואורידים, זה מביא אותנו לעיוותים בגב ושברים בעצמות ו... כל הבלוטות משתוללות, ולא יודע מה עוד יקרה. בלוטת התריס, מה לבעיות? כן. יש הרבה מחקרים על זה, כן. בדיוק. זה אתה יודע שיש במינון גבוה. אז הם מסתכלים על טווח קטן של גילאים, לא מסתכלים על פלואורוזיס בכלל. בדנטלי רואים עלייה, אומרים, מה זה משנה? כי זה רק קוסמטי. למה חושבים שזה רק קוסמטי? מכיוון שזה תהליך של החלפת החומר המקורי של השן, ההידרוקסיאפטית לפלואורואפטית, במקום לקרוא לזה פלואורוזיס דנטלי, הם קוראים לזה חיזוק השן. תגלית מדעית. חיזוק השן. ואז מה זה פלואורוזיס דנטלי? שבתוך השכבה שהייתה אמורה להיות חלקה קומפלט, כמו שמבטיחים לך בפרסומות למשחות השיניים של לבן. במקום זה, יש לך אזורים של יותר ואזורים של פחות. וזה כבר יוצר קטמים, וזה אומרים, זה באמת רק קוסמטי. זאת אומרת, מכיוון שהסימן הראשון להרעלת פלואורידים, שזה שינוי הרכב השן, הם מגדירים בתור הדבר הטוב, הם מסבירים בתור המנגנון שמאפשר לנו להילחם בחיידקים. ואתה מבין, וזה גם תפיסת עולם של מדענים שחיים בתוך מלחמה. מלחמה עם מי? מלחמה בטבע. אז הם נלחמים בחיידקים, והם נלחמים בכל מיני דברים אחרים בטבע. ואתה יודע איך הם נלחמים בדברים אחרים בטבע? עם חומרי הדברה. שנכנסים למזון שלנו, זה אותם אנשים בדיוק. אותם אנשים, אותם תקנים, אותם תעשיות גם מייצרות את החומרי הדברה ואת החומצה הפלורוצניס. זה אותם אנשים שעכשיו כסטנדרט רפואי שהם קראו לו good practice בספר הירוק שלהם, אותם אנשים במשרד הבריאות קובעים שאת הקנאביס הרפואי יגדלו עם חומרי הדברה רעילים ביותר. וזה ניתן גם לאנשים במצבים קשים, כולל חולי סרטן, שהדבר האחרון שהם צריכים זה, עוד זה חומרי הגברה. למה לא יכול להיות שהגוד פרקטיס שלהם יהיה אורגני, ושממנו הם יאפשרו גם גידולים אחרים למי שלא הצליח אחרת? אז רגע, אז בוא, אני רוצה שנייה, אם אפשר. מה שאני רוצה זה לקבל, כאילו, עבור הצופים. עוד מעט תעלה ההצבעה הזאת לחברי כל העם. יש לנו תהליך דמוקרטי שנעשה אצלנו. התהליך הדמוקרטי אומר, קודם כל צריכים לקבל תמיכה, וההצעה של שי קיבלה תמיכה ראשונית. ועכשיו זה עולה לדיון מקצועי, והצבעה סופי של חברי המפלגה בעד נגד. עכשיו אני מבין את התחום, אני אשמח אם את המסמך הארוך הזה שכתבתם, תיתנו כמה נקודות עיקריות לצופים שלא נכנסים לזה ממש לעומק. אז עוד רגע, אבל רגע. אני מומחה בנקודות. לא, אני חייב לעשות זום אאוט רגע מהדיון, כי עבור, באמת אני אומר, רוב הצופים, הם לא בהכרח מודעים לכובד הנושא, אוקיי? ומה הרקע בכלל להפלרה? וחשוב להבין את זה. קודם כל, כשאנחנו, דניאל פה אומר פלואורידים, ואני אמרתי חומצה פלורוצליסית, וזה פסולת תעשייתית, מה זה אומר? מה יש שם מבחינת חומרים? תכלס, מה זה אומר? יש שם קדמיום, ארסן, אוקיי? חומצה פלורוצליסית, חומצה זרחתית, כספית, עופרת, חומרים רדיואקטיביים. זאת אומרת, כל מה שאמרתי עכשיו, כל השמות האלה, כל אחד בפני עצמו מוגדר כרעל, על פי חוק חומרים מסוכנים בישראל. אני רוצה שתבינו את זה, כי קשה להתמודד אולי עם חומצה פלורוציליסית, לא יודע מה זה, איך בכלל אומרים את השם, אבל עופרת, מי שרוצה לשתות עופרת? לא. כספית, מי שרוצה לשתות כספית? לא. ארסן, נשמע כמו ארס, נכון?
לא רוצים לשתות. אלה החומרים, כל אחד מהם מוגדר כרעל בחוק חומרים מסוכנים בישראל. וביחד לא קוראים להם רעל. היה הרבה מאוד נושאים של קונספירציות, למה מביאים את הדבר הזה? רגע, תן להמשיך. זה לא קונספירציה. אז זה אחד, חשוב להבין שהחומצה הזאת מכילה בתוכה תרכובת רעלים מסוכנים ביותר, וביחד קוראים לזה דבש. לא רעל. זה מה שמשרד הבריאות עושה פה, זה אחד. שתיים, מאיפה זה בכלל מגיע? התפרסם לפני לא מעט שנים כבר, תחקיר על ידי ברייסון, עיתונאי מאוד בכיר, שבעצם כתב ספר הונאת הפלואוריד, והוא בעצם הראה שלפני בערך 100 שנה, פחות או יותר, התעשיות בארצות הברית, שזה אומר תעשיות כימיות, תעשיות גרעין, אוקיי, בעיקר, ייצרו המון פסולת. עובדים בתעשיות האלה, ועיירות שבעצם בהם חיו העובדים שעבדו בתעשיות האלה, התחילו לחלות, כמו שדניאל ציין קודם, בעיות בעצמות, סוגי סרטן שונים וכן הלאה. ואז בעצם התעשיות אמרו, רגע, מה אנחנו יכולים לעשות? כי הם יעמדו בפני תביעות מטורפות של העובדים. אז הם לקחו פרסומאי מאוד רציני, שבעצם קידם גם את חברות הטבק, הוא היה גם האחיין של איינשטיין, קוראים לו אדוארד ברנס. יהודי. כל מה שאני אומר, עובדות. אגב, גם ליצמן יהודי, גם עובדי משרד הבריאות היהודים, וגם התעשיינים פה יהודים, וזה המציאות שלנו. אז הם לקחו בעצם פרסומאי, שמצא איזשהו מחקר, שבמקום מאוד מסוים, ירדה כמות העששת, וכנראה זה אולי בגלל חומצה פלורוציליסית, או בגלל הרעלים האלה. לקח את המחקר הזה, שם אותו על הבמה, אמר, תראו איזה מחקר, איזה יופי, התעשיות האמריקאיות חיברו את איגוד רופאי השיניים האמריקאי לתחום, אמרו זה יפתור הששת בטווחי גילאים XY, אוקיי? משם, איך זה הגיע לישראל? קודם כל איגוד רופאי... שכחת את רופאי בריאות הציבור. גם, עוד פעם, יש פה המון פרטים, אני מנסה לעשות איזה סכמה מאוד כללית, כדי שנבין על מה מדובר, איך עובדים עלינו האנשים שבסך הכל רוצים לחיות בשלום ובבריאות. ואז לקחו את זה וקידמו את איגוד רופאי השיניים וגם כמובן רפואה ציבורית. משם עד לכאן לאיגוד רופאי השיניים בהדסה, שתומכים ב-100% בהפלרת מי השתייה וההשקיה בישראל. הדבר הזה הוא מאחורי הקלעים אינטרס של תעשיות, של תאגידים שמזהמים ורוצים. תבינו טוב. אחד, לחסוך בפינוי פסולת כחוק. שהם חייבים, אגב, לפני שנה וחצי בערך, נשפכה בין היתר חומצה פלורוציליסטית לנחל השלים בנגב, הרס אקולוגי מטורף, אוקיי? אז הם לא רוצים להיפטר מזה כחוק, כי זה יעלה להם הרבה כסף, אחד. שתיים, הם לא רוצים תביעות של עובדים או מקומות מגורים סביב התעשיות שלהם, אז הם אומרים, בואו נכניס את זה לכל המים, לכל התושבים, ואז בעצם אפשר יהיה לתבוע אותנו, כי אולי זה לא מאיתנו, אוקיי? יהיה קשה מאוד להוכיח את זה. שלוש, ברגע שמעבירים חוק, בואו נפליר, אוקיי, אז מה קורה? מדינת ישראל, קרי, אנחנו, מהמיסים שלנו, קונים רעל בתואנה שזה טוב לנו לגוף ולשיניים. אז בעצם התאגידים כאן עושים ווין ווין ווין. הם לא משלמים על פינוי כחוק, הם נמנעים מתביעות עתידיות, כי אי אפשר יהיה להוכיח שזה מהם, ומקבלים כסף על הפסולת שהם מייצרים ואמורים להטמין אותה כחוק. עכשיו, אחרי שהייתי חייב פשוט להסביר את זה לרוב האנשים שלא מודעים לזה, כי זה גם הבסיס לחוק הזה, או להצעה להפסיק את ההפלרה בשלב אחד, ובשלב שני, לאסור הפלרת מים בישראל, כמו באגב, לא מעט מדינות שהבינו את הטריק הזה של התאגידים, ומדינות בעיקר במערב אירופה, ואסרו, ממש עשו חוק, אגב אני נגד חוקים בסך הכל, אבל זה חוק חיוני, אסרו על הפלרת מי שתייה והשקיה, כי הבינו כמה זה פוגע בבריאות. באמת, בכמה מדינות בעולם, דניאל, כרגע הפלרה נעצרה? תראה, הפלרה כיום קיימת בערך ב-30 מדינות, ברובן באופן חלקי, הפלגרה זה למעלה ממחצית המופלרים כיום זה בארצות הברית, רוב המופלרים כיום. זה מדע אמריקאי, והוא עובד באמצעות המומחים, נכנס שם הרבה מאוד כסף תעשייתי. עכשיו, איך זה הולך? תהליך ההכשרה, כן, של רופא בריאות הציבור ורופא השיניים. הופך אותם תוך כדי התהליך לשותפים לדבר עבירה. כי הם מתחילים לטפל בפלואורידים, הם לומדים שפלואורידים זה טוב, עכשיו ברור שהם יפלרו, יתמכו בהפלרת מים, כי אחרת זה אומר שהם מהסיסים מול הפרדיגמה הזאת,
בעצם ארצות הברית משפיעה עלינו. אני לא מדבר רק, זה יותר מורכב מזה, זה גם וגם. אז יש לך קודם את מה שקורה בתוך התחום המקצועי, כן? שכולם הופכים להיות חסידים של פלואורידים, ולכן באמת יש שם קונצנזוס. הקונצנזוס הזה, קונצנזוס זול, כי הוא לא מחייב אותם להחליט לבד, מכיוון שהאתיקה המקצועית של הרופאים זה שהם חייבים לעשות את המקסימום שהם יכולים לפי הסטנדרט פרקטיס, לפי הפרקטיקה המקובלת. ועכשיו הפלואורידים זה פרקטיקה מקובלת, ולכן אף פעם הם לא יהיו אחראים אם יתברר בהמשך שפלואורידים זה רעל ולא היה צריך להשתמש בזה בכלל. ואת זה מבססים על גופים בינלאומיים, אמריקאים וה-WHO ונוספים, כולל האיגודים המקצועיים, נגיד ה-AMA, איגוד הרופאים האמריקאי, או איגוד רופאי השיניים האמריקאי, או ה-CDC, שזה מנהל מניעת מחלות. מניעת המחלות האמריקאי, או ה-FDA, שזה... Food and Drugs Administration. כן, אלה מבחינתם קובעים את הסטנדרטים, ולכן אנחנו יכולים עכשיו להפסיק לחשוב. וללכת בעקבות הסטנדרטים, כי הם מגדירים מה נכון, והם טוענים שאם הם יודעים מה נכון, זה גם מאפשר להם להגדיר, זאת אומרת, את הטוב, ואז הם קובעים את הטוב, והם יכולים לכפות את הטוב שלהם על אחרים, וכך מתרחשת כפייה. באיזה מדינות עצרו? אתם זוכרים? תראה, יש סיפורים מפורסמים. בהולנד עצרו את זה בשנות ה-70. ואסרו גם. וממש אסרו. בשוודיה היה פינג פונג, הפלירו, הפסיקו, חידשו, ושוב אסרו. ובין האנשים שהשתתפו בוויכוח הציבורי בשוודיה, היה חתן פרס נובל שנת 2000 לרפואה, ארוויד קארלסון, כן? הוא פרס נובל, הוא קיבל אחר כך. וכן, פרס נובל לרפואה, והוא אומר, מה שהם אומרים על הפלרת מים, זה נוגד עקרונות יסוד של פרמקולוגיה. כי בפרמקולוגיה אתה אומר, כשאני נותן תרופה, אני צריך לשלוט על המינון. אני צריך לשלוט על המינון ברמה של האינדיבידואל. אבל אתה לא יכול לשלוט על התרופה הזאת, מכיוון שאתה לא יודע כמה אנשים שותים, כמה הם צורכים ממקורות אחרים, כמה יש עקב מה שנקרא אפקט ההילה, שזה הזיהום הסביבתי שנוצר מפלואורידים, והם אומרים, הנה, זה משהו חיובי. למרות שאתם גרים באזורים לא מופלרים, אתם נהנים מפלואורידים שמיוצרים באזורים המופלרים. אז הם מגדירים, זה ממש ניו ספיק, שיח חדש של 1984, מלחמה זה שלום. זיהום סביבתי בפלואורידים, זה ליהנות מהאפקט החיובי של פלואורידים, גם אם אתה לא גר באזור מופלר. וכל המדע שלהם בנוי על הסתירות האלה. ואז הם אומרים להם, ואנחנו ניתן לכם קריטריונים, האם זה באמת סתירה או לא. מחקר אפידמיולוגי. תבדקו את האוכלוסייה, ונראה אם באמת ההיגיון מנצח או המדע, שזה משהו שלא כפוף לכללי ההיגיון אלא רק למבחנים קלידיים אפידמיולוגיים. ואז אותם הם מתכננים בצורה כזאת שהם אף פעם לא יראו את הבעיות. כמו כן, המכתב של משרד הבריאות לפרופסור יעל שמש מדצמבר, הגיע לעיוננו. הם מפנים אותה בשני עמודים של מכתב, מראה מקום יחיד למחקר שפורסם ב-2018, של מחקר שנעשה באלסקה, אני מקצר, שמוכיח שכשמפסיקים הפלרה יש עלייה בתביעות לביטוח שיניים. בקרב ילדים עם פיק בגיל 7 עד 12 ואז האפקט נגמר, והיא חקרה רק גיל 18 ושם במילא האפקט נגמר. אז יש לך פיק ראשון כנראה של ההפלרה, שבו באמת אפילו החיידקים של הששת מתים, ואחר כך יש את אלה שמחוסנים יותר, והם אלה שעושים לנו את החורים בשיניים בכל זאת. עדיין אומרים שזה טוב. אז במילים אחרות, זה לא מדע, כי זה לא הגיוני, זה מתבסס על סתירות, זה מאפשר להם להסיר מעצמם אחריות, כי הם אומרים, הגופים האמריקאים קובעים את הסטנדרטים, הם, זה אצלנו, הגופים בארץ, שלא פחדו
להיות, לנקוט בחוסר יושר אינטלקטואלי, זה מה שאמרתי בכנסת ב-2016, זה אני אומר היום. הם לא חשבו שיש בעיה עם זה שהם פועלים במקרה הזה בחוסר יושר אינטלקטואלי, והתברר לנו בצוות המקצועי של שומרי המים, שזה הייתה שיטה. שיטה שמפורסמת בכתבי עת באמריקה ובכתבי עת בארץ, כולל של המומחים בארץ, שהם מסבירים באיזה אופן הם עושים מניפולציות על דעת הקהל ועל מתנגדי ההפלרה, מכיוון שהם אנשים שלא מבינים במדע, כי אנחנו המומחים, לא יכול להיות שאנחנו טועים, אז הם לא רציונליים, אמוציונליים, לא מאמינים לממשלה, כל מיני דברים כאלה. את זה, עכשיו, איפה עומדת האמת, אנחנו נראה במסמך שנשלח בעוד לא הרבה זמן. דרך אגב, יש לנו בחבורה גם חבר'ה שבאו מהמאבק של ההפלרה בארצות הברית. גם מייקל, נכון. שפשוט הוא סיפר שגם שם בעצם יש מאבק מאוד גדול לעצירת ההפלרה, ואיפשהו איגוד רופאי השיניים בארצות הברית כאילו מאוד מאוד דוחף את זה, ואני לא אכנס כרגע לסיטואציה, אני רוצה לשמוע ממך. אתה צודק, רק אני, בחצי תכף, משפט, הזמן מאוד קצר, הזמן שלנו מאוד... מאוד קצר, בחצי משפט, באמת, בארצות הברית, אחרי שהיה סי בהפלרה, אתה רואה כל הזמן גרף ישר של ירידה, הוא לא גרף דרמטי, אבל זה בטח לא עלייה, זה כל הזמן בירידה, גם בארצות הברית, של מקומות שמפלירים. זאת אומרת, המאבק בארצות הברית נושא פירות. נושא פירות לאט לאט, אבל נושא פירות. גם אני חייב להגיד, לא צריך, חשוב להגיד את זה, לא צריך להיות מדען ולהבין את כל המדע הזה בשביל להבין שיש כאן טריק, עובדים עלינו, מאוד פשוט, ישראלי, אני שם את זה על השולחן, מאוד תכלס, גיא. על מה אני מדבר? כפייה של תרופה. או תוסף, לא משנה איך הם מגדירים את זה עכשיו, על כלל האוכלוסייה, כשבעצם לטענתם המדע מראה על נגיד, וזה נכון, שיפור באששת, בטווחי גיל מסוימים, מה פתאום שתינוק ישתה את הרעל הזה? מה פתאום שקשיש ישתה? או חולים, חולי דיאליזה עם כליות בבתי חולים, מה פתאום שישתו את זה? זה אחד. דבר שני, גם אם מחר יגידו לי, תשמע, דבש זה נהדר, אוקיי? בוא נשים את זה למים לכולם. נכון, דבש זה נהדר, אבל למה שאתם תקבעו לי כמה דבש אני אשתה? זאת אומרת, יש כאן איזה משהו מאוד, מאוד make sense, מאוד הגיוני, שאומר, אם, ואגב, אני חוזר למשהו שמשרד הבריאות וממשלת ישראל עשו בשנות ה-80, נתנו כדורי פלואוריד לאנשים ולשכבות מוטות יכולת, כי הטענה היא, בוא נדאג לשכבות מוטות יכולת, וככה בעצם מפלירים לכולם. זה שהיו תוספי מזון עם פלואורידים, זה שערוריה. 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 אבל עוד פעם, התאגידים מחפשים פחי השפעה להטמין בהם, אוקיי? כחוק, או אפילו להרוויח מזה, כמו תוספי מזון, אוקיי? או חוק להפלרה. תאגידים מחפשים דרכים על מנת להיפטר מהפסולת הזאת שהם מייצרים בגלל מוצרים אחרים שהם מוכרים. וזה נכון גם לריסוסים ודשנים. לא, כן? פה אני, תרשה לי לתקן אותך, זה לא כל כך פשוט. יש עוד שלב. כי ברגע שאתה מדבר, נגיד, התאגידים שרצו לפתור את הבעיה שלהם, זה נכון. עכשיו כבר המכניזם עובד לפי לוגיקה אחרת. יש, נגיד, את יצרני משחות השיניים. זה אנשים שעוזרים לנו להילחם בחיידקים, מי שרוצה לחיות את חייו במלחמה, אני לא ממליץ לאף אחד. שם הם לא רוצים להיפטר מחומר, הם מקבלים חומר גלם. נכון. שם כבר התודעה נקייה מהזהום בשלב הקודם שבו זה התחיל. לא, אני מדבר על מי שמייצר תוצרי לוואי. כך מתקיים התיאור של התודעה, עד ככך שבשלב הטכנאים, הרופאים, אלה שמיישמים, הם כבר רואים רק אנשים טובים מולם. ואנשים שבאמת מאמינים שזה טוב. ואנשים, לדוגמה, שהם המומחים, כי הם קיבלו מקולגייט פלמוליף, כספי מחקר, בשביל להוכיח שהפלואורידים זה טוב בעוד איזשהו הקשר של רפואת שיניים, וזה תמיד אפשר יהיה להראות שזה טוב לפחות בדבר אחד, זה הורג את החיידקים. זה דבר ראשון. זה הורג. גם טבק אגב. בדיוק. נכון, גם טבק. הורג. כן. דניאל, אני רוצה להגיד לך קודם כל תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה שהגעת. היה לי לכבוד לעבוד איתך במשך התקופה הזאת. וגם יש לנו עוד הרבה דברים לעשות ביחד. אני רוצה לקרוא לאחת מלוויות המאבק פה, לאבישג, שתצטרף אלינו, ואתה יש לך עבודה. הערוץ של שפע. תודה רבה רבה רבה. אני עובר, תראו,
אנחנו, הדבר הזה שאנחנו עכשיו מריצים, הנושא של ההפלרה עולה בעצם להצבעות במערכת של כל העם, לכל המתפקדים של כל העם, יש לכם אפשרות להכניס את זה למצע, כן או לא. יהיה תקופה של דיון מקצועי שתוכלו להגיב הערות מקצועיות על הנושא הזה, ואחרי זה הצבעה של בעד נגד. הצטרפו אלינו אבישג בלב, אחת מלוויות המאבק, ומשה, שתציגו את עצמכם. אנחנו עובדים בערך, הכרנו לפני חצי שנה בערך. את אבישי הכרתי הרבה יותר. תלוי באיזה זמן. את משה הכרתי לפני חצי שנה, בפגישה אצל במשרד הבריאות, ואבישי, אני אתחיל איתך, כי אנחנו מכירים אותך כבר תקופה מאוד ארוכה מהרשת, את מובילה הרבה מאוד דברים ברשת, ומנהלת מאבק, והייתי שמח לדעת מה הביא אותך להיכנס למאבק הזה. מה דחף אותך להיכנס למאבק של ההפלרה, כי את ממש חזק שם. כן, קודם כל אני רוצה פשוט להגיד כמה דברים על הדיון שהיה פה לפני כמה רגעים, אם אפשר. אז זה היה פשוט מדויק, מצוין, אתם פשוט הקפתם, אתה, שי ודניאל, את התמצית, אוקיי? כי באמת, כל הנושא ההפלרה, ככל שאתה יותר חופר בו, זה פשוט בור בלי תחתית. בואי תציג את עצמך רגע, כולם. קשה מאוד, לא, אני באמת, אני נפעמת מהדיוק של שי, איך הוא תפס את האמת הזאת, כי צריך, יש כל כך הרבה נתונים, כל כך הרבה פרטים בקשר להפלרה, ואתה יכול פשוט לטבוע בתוך כל הנושא הזה, וזה מה שקרה לי. מעבר להיכרות הנפלאה שקרתה לי עם דוקטור דניאל מישורי, שההיבט שלו, ההסתכלות שלו, ההסתכלות הרוחנית, בעצם ההרמוניה הזאת שאנחנו זקוקים לה, של הנפש, הסביבה והרוח, איך כל הדברים האלו מתקשרים, אז זה פשוט זה נתן לנו איזשהו עומק מדהים לכולנו, לכל וככה התגבשנו בעצם לקבוצה של שומרי המים. ובעצם כל מיני אינדיבידואלים שמצאו מכנה משותף לדעתי זה גם נובע מעצם היותנו הורים, כי הדאגה שלנו לילדים שלנו ולדור ההמשך ומה שהולך להיות כאן היא דאגה שבוערת ממקום מאוד רגשי. אבל הילד שלך צריך פלואור לפי המחקרים, הוא בין 8 ל-12, לא? כן, בטח, מה זה צריך פלואור? הוא זקוק לזה יום יום, אני מצחקת לו. גם אם כן, היא לא צריכה, אתה מבין? בואי תספרי לנו מה קורה ברשת קצת, מה את עושה, מה הפעילות שיש. אז זהו, מכיוון שבאמת, לדעתי, הנושא כבר די קיבל את הזרקור איפה שצריך, מבחינת מה ששי ודניאל אמרו, אז אני באמת אשמח לדבר על העניין החברתי, על המאבק החברתי, וגם על הערוץ We Act, שבעצם מארח אותנו ומארח את כל העם, ובעצם כולנו פה עכשיו מנסים ורוצים לקדם את העיקר, מה שבאמת חשוב לאנשים. העיקר זה עכשיו שההצעה הזאת עולה להצבעה. כן. אצלנו בכל העם, ואנחנו צריכים כן. לדעת שהחברים ידעו מה זה הפלרה, כן או לא. אני אגיד, אני בעד הפלרה עכשיו, בכוונה להיות העמדה הנגדית. כן. למה? כי אנשים צריכים לדעת גם למה הציבור בעד. וליצמן טוען שהילדים, יש ילדים מאוד עניים שהם צריכים בעצם... מאמן להם. הם צריכים כן. בעצם את הדבר הזה, את הפלואור. אני רוצה לדעת בעצם כאילו, גם את הדברים ש... הם נגד ובעד, בשביל שחברי כל העם יוכלו להצביע על זה ולהעלות את זה למצע, כן או לא. כן, אני יכולה לדבר רק על הנגד, על הבעד, לא מצאתי הרבה סיבות בעד, אתה יודע, זה כאילו כמו סיגריות, אוקיי? אם תמצא משהו אחד טוב בסיגריות, תודיע לי. עכשיו, אתה יודע, בשנות ה-60, כן, בשנות ה-60 ה-50, כן, קידמו סיגריות כדבר שמוריד לחץ דם. אדוארד ברנז, אותו איש, אותו איש יחסי ציבור, אותו פרסומאי שקידם סיגריות, מקדם את ההפלרה. בן דוד של פרויד או משהו, נכון? כן, של פרויד, לא פריינשטיין, נכון. כן, כן, אז נכון. אז זאת אומרת שיש דברים שגם המדע, ברגע שהוא כביכול מתקדם ומגלה עוד דברים, כל עוד הוא לא מגלה אותם, הם לא קיימים. הם גם לא מזיקים. זאת אומרת, אותם דברים שמזיקים לך היום, לא הזיקו לך בעבר, מכיוון שהמדע לא גילה אותם. ככה המדע פועל, אוקיי? אז בעצם, אם אתה לוקח את מה שקרה בשנות ה-50-60, טענו שסיגריות מורידות לחץ דם, תעשנו. היו פרסומות, אנשים ישנו באוטובוסים, אנשים ישנו בתוכניות,
נכון? זה היה מקובל. היום זה היה מסעיר אותך, כן? ומהמם אותך, אם אנשים היו מציעים לאנשים לעשן סיגרות, אותו דבר בקשר להפלרה, אבל בהפלרה יש פה איזה משהו שבאמת ככל שאתה חופר בזה יותר עמוק, אז אתה מבין שיש פה אינטרסים בכמה קטגוריות, שזה מדהים, הכוח שמניע את ההפלרה הוא בכמה קטגוריות שהן לאו דווקא קשורות אחת בשנייה, זאת אומרת אתה נכנס לגוב הריות, מספר 1, ומספר 2, ומספר 3, ומספר 4, ואתה פשוט לא יודע כאילו מאיפה לצאת. כי בעצם יש לך קליקה, כמה קליקות? יש לך את איגוד רופאי השיניים. זה דיברנו את זה, כן. כן. בואי לא נחזור לדברים. את חושבת שאפשר, שהפלרת צריכה להיות פה, זה, אנחנו נעצור אותה, לא נעצור אותה, מה? שאלה רטורית. מה? שאלה רטורית. משה, אני עובר אליך דווקא. אפשר לעבור אליך, משה? בוא תציג את עצמך, משה, אתה אחד מחברי המאבק, לכבוד לי היה להכיר אותך במפגשים האלה, ואתה דווקא בא מהאוכלוסיות האלה של ליצמן, של ריבוע ילדים, שצריכים את הפלואור הזה. והנכדים? למה אתה... לא צריכים את הפלואור. אני רוצה לדעת למה אתה הגעת, איך אתה הגעת למאבק הזה, ותספר על עצמך קצת. אני הגעתי למאבק לפני כמה עשרות שנים, שפשוט התחלתי לקרוא באינטרנט הזה. מתוך עניין, אני הייתי בעד הפלרה, מכלומר מה ששמעתי, כמו שאתה שמעת, שסוף סוף עושים משהו בעולם הזה לאוכלוסייה הענייה. ככה. ככה מטעם הממשלה נותנים לנו לעניים שיוכלו לשמור על השיניים. אני התחלתי לראות את הדברים, התחלתי להבין את מה שאנחנו כולנו מבינים היום, קודם כל על הפלוריד, שזה... שעליו בעצמו יש מחלוקת גדולה, שהוא רע. זה חומצה פלורצליצית. ואחר כך על החומצה פלורצליצית, שראיתי מה זה מכיל, הייתי בטוח שזה רמאות של אינטרנט. עופרת, מקומות שיש אורניום, מקומות, כל המתכות הכבדות. אני מדבר איתך כמעט לפני 20 שנה כמעט. שליסמן היה שר, סגן שר פעם ראשונה. ואז אני קורא את הדברים האלה, ובאמת לא האמנתי, ממש לא האמנתי שמה שקראתי באינטרנט, שזה הרשימת החומרים שהם שמים במים, לא יכול להיות. התחלתי לברר, ואז אני רואה, וואלה, זה באמת נכון, זה לא ממקור אחד, זה אינטרנטי חסוי. זה בא מהחומרים הזו, אני מתחיל לברר את כל זה, ואני רואה שזה לא קונספירציה, זה אמת. סופחים לנו רעל למים בצטלה של הצלה של שיניים שצריך אולי, אם צריכים לשקוט מים את כל ילדי ישראל ביחד, מה זה יהיה 200 קוב? 2000 קוב? שמים מיליוני קובים של מים, כמה הוא אמר לנו? 6,000 מסעיות של, של חומצה פלורוסליטית שאי אפשר לגעת בה, אי אפשר להתקרב אליה, אי אפשר לישום אותה, אפשר להגיד את השם, שהיא אחד מהראשונות בחומרים סוכרים, משהו קטסטרופה. יש לי שאלה אליך, משה, הציבור הדתי לא מבין בזה, אבל גם החילוני לא מודע. הציבור הדתי שבוי בידי הרפואה, בידי המומחים, בידי הכסף, כי המומחים תמיד מביאים מומחים, אתה משלם לו לחווה דעת שלו. אם אתה רוצה חווה דעת כזאת, אתה משלם בשביל חווה דעת שאתה רוצה. אם אתה רוצה חווה דעת הפוכה, אתה משלם בשביל זה. זה ככה עם עורך דינים, זה ככה עם רופאים, זה ככה עם כל המומחים. עכשיו שר החינוך בעצמו אמר את זה בקשר למשהו אחר, עם הריטלין, שזה שאנשים לוקחים דעת מומחה כדי שייתן להם ריטלין. שבירר לריבוי חלוקת ריטלין, אבל זה המציאות. עכשיו בגלל שמעורב פה כל כך הרבה כסף, וכמו שהוא אמר בהתחלה, זה או עלות עצומה לשפוך את זה, זה לא לשפוך את זה, זה לאטום את זה ולהכניס את זה. זה מאות מיליונים. זה מאות מיליונים. מאות מיליונים למיליארדים, ולעומת זה לקבל על זה כסף. גם מאות מיליונים. לא לגמור לדבר, כאילו... וכשהבנתי את זה פעם ראשונה, קודם כל ניסיתי לפנות לסגן השר שהיה אז גם כן ליצמן, ואז לא הצלחתי להגיע אליו, בניתי לעצמי פשוט בריכה למי גשם. וזהו. זה אסור לפי החוק.
יש לי באוטו בקבוק, אספתי גשם, מי גשם, סיננתי. שגם זה אסור לפי החוק, אבל בינתיים ברוך השם ארדן לא הגיע. תשמע, אחרי ארדן מירי רגב רוצה להיות, מירי רגב זה מסוכן. אני חייב אבל להוסיף, מהנדס מים אהוד לשם. הוא היה מהנדס המים הראשי, והוא הכניס... דרך אגב, גם הוא היה אמור להיות פה היום, הוא לא הגיע עקב קוצר זמן, והבן אדם מבין בתחום... אפרופו מומחה, אני ממשיך רגע את מה שמשה אמר. מהנדס מים אהוד לשם, היה מהנדס המים הראשי, והוא הכניס את ההפלרה לישראל, מתוך ידיעה שהוא עושה משהו טוב, לכל הילדים, או סוף סוף עושים משהו טוב לעניים, לשכבות החלשות, לילדים, לנכדים של כולה, איזה יופי. היום חשוב להבין את זה, כבר כמה וכמה בגצים ולא מעט שנים, אהוד לשם, מהנדס המים אהוד לשם, הוא הלוחם מספר אחד נגד הדבר הזה שקרוי הפלרה. למה? לא כי הוא קיבל מידע שגוי באינטרנט. הבן אדם מקבל, יש לו קשרים בתעשייה בארץ ובעולם, הוא מקבל מחקרים לעילה ולעילה, מחקרים אפידמיולוגיים, מחקרים אמיתיים, גם במציאות, גם במעבדה, מחקרים משוואתיים וכן הלאה, על מה זה הפלרה. והוא יודע שהוא חטא. כן? לא מאשים אותו חלילה, הוא עשה את תפקידו מתוך מה שהוא ידע, אבל הוא יודע שהוא חטא, הוא עד היום, והוא לא ישקוט, אני יודע, אני מכיר את האיש היטב, הוא לא ישקוט עד שהוא יפסיק את ההפלרה, כי הוא חייב להכות על חטא, הוא חייב לתקן את העוול הזה. אני חייב להוסיף שאחד מהדברים שהחזרתם אותי בחזרה למאבק של ההפלרה, כשאני באמצע מלא לחץ, והדבר שהכי עצבן אותי שבעצם הוועדה של הכנסת שדנה בנושא הזה, הייתה סגורה, לא הכניסה בעצם את המתנגדים להפלרה. לא הכניסה לא את אהוד לשם ולא את דניאל מישורי שבאו מטעם העותרים. זאת אומרת, תראו, בגץ החליט לפני כמה חודשים, נתן אור ירוק, אבל הוא דן בעניין טכני, הוא לא דן במהות, הוא לא דן בהפלרה. ושימו לב, משרד הבריאות תמיד יסיט את הדיון להפלרת שיניים, לבריאות השן, לזה עושה ככה, זה עושה ככה. הם בכלל לא דנים חוק זכויות החולה. חוק יסוד האדם, אוקיי? המוסר שמדובר פה, הכפייה של תרופה או תוסף, לא משנה שוב איך הם מגדירים את זה, על כלל האוכלוסייה, למרות שמדובר... זה אפילו להם מבחינה... נכון, נכון. מבחינה משפטית. מבחינה משפטית, כן. שתרופה הם לא יכולים לשים את זה. אבל בגץ בכלל לא דן בזה. הם לא דנו בכלום. בגץ דן בדברים טכניים, והדיון האחרון בבגץ היה האם הוועדה, כמו שאמרת, שדנה בזה, האם הייתה צריכה להכניס את המומחים שעתרו לבגץ נגד ההפלרה, או לא צריכה להכניס. אז בגץ אמר, כן, היה צריך להכניס, אבל לא נורא, אפשר עדיין להמשיך להפליר. אפשר לשמוע אותה. לגבי השאלה אם יש הפלרה או אין הפלרה. לא, אם יש, אם, מה המצב של ההפלרה היום? בואי תספרי. אז זהו, אז באמת עולה השאלה, גם כן ברשת, מה קורה בנוגע להפלרה? אם כרגע הרבה, יש כל מיני שמועות שאף פעם לא הפסיקו את ההפלרה, וזה זה לא נכון. אני רוצה קודם כל להגיד, שאנחנו יודעים ממה שאנחנו יודעים, כמובן ששום דבר אינו בטוח ב-100%, אבל מבחינה הגיונית, אני רוצה שתבינו, שהפלרה זה תהליך מאוד מסורבל ומאוד סבוך, שמראש הרשויות לא מעוניינות בו, לא רשויות המים, לא מקורות. מדובר פה בתהליך מאוד רעיל, מדובר פה בהערכות, הערכות וסכנה לציבור בשינוע של החומר הזה. מכשירים עצמם שמפלירים, הם חייבים להחליף את כל המכשור. נכון מאוד. בגלל שהפעם הקודמת שהפלירו, הם הפלירו ב-1.7 מיליגרם. ועכשיו, בגלל הנזקים שזה גרם, אז הם הורידו את זה ל-0.7. אבל זה עדיין בריא. עכשיו... הנזקים שלא, שאסור להגיד שהוא גרם, בגלל הנזקים שב-1.7 אסור להגיד, לא, לליטר. לליטר, 0.7 מיליגרם. 0.7 מיליגרם לליטר, זה מה שהיה, ובגלל הנזקים שאסור להגיד שהוא גרם, הורידו את זה ל-0.7. עכשיו כדי לתת 0.7, ובדיוק של 10%, כי אנו עד 0.7, או עד 6.3,
אז מכשירים אחרים לגמרי. שי, מה המצב של הכספים? בוא תספר. אז רגע, וגם להוסיף רגע למה שמשה, חשוב להבין שזה חומצה שאוכלת הכל. שפוך אותה פה על השולחן, יש לך חור בשולחן. שפוך אותה על הכביש, יש חור בכביש. הדברים האלה כבר הוכחו. תבין על מה מדובר. אני רוצה, רגע, רגע. עוד דבר בקשר לזה שהם כולם דיברו על זה שזה תוסף או תרופה. אז בתור תוסף, אי אפשר להגדיר את זה, כי זה הגוף פשוט לא קולט אותו בשום עניין. הוא לא מעכל אותו, הוא לא מתחבר. הדבר הכי שהוא עושה, הוא תוקף את הגוף. זה מה שדניאל אמר, נכון. כן, זה מה שדניאל אמר. הוא תוקף או את השן ומחליף את המים, שמה שהם רוצים כאילו. אבל בעצם הוא תוקף את העצם, הוא תוקף כל דבר שהוא... זה בעצם... יחידני, הוא תוקף את בלוטת האצטרוגל. שם מתאסף הכי הרבה פלואוריד, גם מחקרים שנעשו. ומסתייד. אבל רגע, אני חוזר רגע למשפט הראשון שאמרתי בשידור, מכניסים לנו רעל ואומרים לנו דבש. זה המציאות, אבל עד שלא נבין שזו המציאות, גם אף אחד לא יקום ויעשה משהו. בנוגע לשאלה שלך גיא, לגבי מספרים. אז קודם כל, יש לנו, אני גם ממשיך את מה שאבישה אמרה, יש בארץ כמה וכמה מתקני הפלרה, אוקיי? אף אחד לא רוצה להשמיש אותם. שיהיה ברור, אני שם את זה על שולחן, לא מקורות, לא תאגידי מים, ויש כמה עשרות תאגידי מים. למה? והם רבים... מאיפה תתחיל ההפלרה? כי ברגע שמתחילים להפליר, זה אוכל את הצינורות. אז רשות שמפלירה, אוקיי? אז היא מעדיפה שמי שיפליר, יהיה מקורות או תאגיד המים. תאגיד המים מעדיף שההפלרה תתחיל מהצינור של הרשות. למה? כדי שאם הצינור יאכל, והוא יאכל על ידי החומצה, שזה לא יפשע, תיקון הצינור לא ייפול על הרשות. מה העלויות שם? עלויות. בוא נגיד להשמיש מתקני הפלרה, אני יודע כרגע על הגליל העליון והגולן, זאת אומרת יש מתקן הפלרה באזור קצרין, ויש מפעל הפלרה בגליל העליון, רק שם מדובר על 22 מיליון שקל. אין שם הרבה תושבים. להשמיש. אז זו משמע שההכשרה של שימוש נתי. שימוש נתי מדובר על עשרות מיליונים. משרד הבריאות מנסה להקטין את זה. מדובר על עשרות. אבל ההשמשה הראשונית... של קניית הזבל... זה לא רק קנייה. זה עובדים. זה עובדים סביבה שעון. אנחנו קונים זבל. כן. זבל ותעשיות כימיות, ומכניסים אותם למים שלנו. לרגע הזה זה זה. אפשר רק אחד אחד, רגע. אנחנו עכשיו לא במאבק, אנחנו בשידור. מה קרה עכשיו לאחרונה? משרד הבריאות אמר יאללה מפלירים. אוקיי, מאיפה אני מביא כסף? כי למשרד הבריאות אנחנו רואים מה המצב בבתי חולים. אין כסף. משרד הבריאות אומר לרשות המים, בואו, אתם תביאו כסף. רשות המים אומרת, אנחנו, כן? מה פתאום, אני לא רוצה להעלות מחירים, אני לא רוצה להעלות מחירים, כי הציבור התנגד אליי, הוא לא התנגד למשרד הבריאות, כי אני פתאום עלה מחירי מים. אז נוצר מצב של משרד הבריאות פתאום אין כסף, ואז יש בחירות, ואנחנו הגשנו את המסמך המצוין הזה, יש לומר. אנחנו נשתף אותו בהצעה שכולם יכולים לראות אותו. בוודאי, בוודאי. ואז בעצם, בוא נגיד כזה דבר, להשמיש מתקני הפלרה בכל הארץ, מדובר הערכה גסה 100 מיליון שקל, להשמיש. שימוש שנתי שוטף, שזה אומר גם חשמל וגם ציוד, רכישת ציוד חדשה, כי תזכרו שהחומצה אכלה את הכל, צריך להחליף ציוד. אני אגב בקשר עם אנשי מקורות, זאת אומרת אני לא ממציא את הדבר הזה מאיזה בלוג שלי, אני בקשר עם אנשי מקורות ולא רק אני. אז המידע הזה בחוץ הוא ידוע, כששואלים אנשי מקצוע הם אומרים לך, זה לא טוב, זה אוכל, זה חומצה, זה יקר, זה מסוכן, זה מגדיל ביטוח, מגדיל הוצאות של כל עסק, אוקיי? ועדיין משרד הבריאות מתעקש לעשות את זה. בוא נגיד, הפלרה שנתית גם מדובר, הערכה גסה, בין 50 ל-100 מיליון שקל, לדעתי זה הערכה מאוד נמוכה, גסה, אוקיי? לדעתי זה הרבה יותר מזה. אז חשוב להבין שכשאני בא ואומר, חבר'ה, בוא נעצור את ההפלרה, יש לזה כמה פנים. אגב, אני אומר עוד פעם, כמו בשנות ה-80, מי שרוצה להפליר, או בוא נגיד, אם משרד הבריאות רוצה לדאוג לשכבות החלשות, תנו להם קפסולות, אני מוכן, הנה, קחו כסף, אני מוציא, אני שם כסף, 100 שקל, לתרום פלואוריד למשפחה. אני אסביר למשפחה הזאת שעדיף שלא לצרוך. יש יותר קפסולות. קפסולות. אז היה קפסולות. ברור, ברור, אני רק אומר, רק... זאת אומרת שאם אנחנו לוקחים את הקבוצת סיכון הזאת... מי ששומר על הפה שלו בסיסי, לעולם לא יהיה לו ששש. נכון. אפשר להגיד שאם אנחנו לוקחים את הקבוצת סיכון הזאת, שהם הגדירו מ-8 עד 12, ונותנים להם בעצם, מממנים להם את הפלואוריד... כדורים, היה כדורים משנות ה-80. כדורים בחוץ, זה הרבה יותר זול. ברור. אחרי שחפרתי, הבנתי שהבעיה פה הרבה יותר סבוכה. בחובב מטמינים חומרים רעילים. בחובב לא מסכימים להטמין את החומצה הפלורוסיליצית. בבקשה.
עכשיו, בנחל השלים, אסון נחל השלים נבע מכך שהבריכות קרסו. למה? כי בזמן שלא הייתה הפלרה, הצטבר שם החומר עד שהוא קרס. האם זה מוכח? האם זה ידוע? כן, כן, זה לא רק חומצה פלורוצליסטית, היו שם עוד רעלים. עוד רעלים, אבל במכתב שאהוד, אינג'יניר אהוד לשם, כתב לאתת, שהיא אדם טבע ודין, שטבעו כמובן את רותם אמפרט, בעקבות אסון נחל האשלים, והם גם אמרו שהם התריעו וכולי. הם ציינו שם, אני רוצה רק לספר איזה סיפור קטן, הם ציינו שם אסון שקרה בשנת 80 ומשהו, 90 ומשהו, באיטליה. שם, אוקיי, החומצה הזו, אוקיי, בריכה שקרסה גם כן, אותו סוג של בריכה, גרמה ל-20 בניינים לקרוס, אוקיי, לקרוס, כמובן היה שם כמות קוב עצומה, לא יודעת מה, עשרות אנשים מתו שם, כמובן שהכל שם מושמד. אנחנו מדברים על חומצה שאין לה פתרון, זאת אומרת, גם בפתרון של כסף, אוקיי? אין לה פתרון, כי במקום שאתה מטמין, חומרים רעילים לא רוצים אותה. אז מה עושים? מה נשאר? אז מה נשאר? מה נשאר? שמים את זה במים. זאת אומרת, בוא נגיד מה עושים, מפסיקים לייצר רעל. לא, זה דווקא זה לא, זה לא... מפסיקים לייצר רעל. תודה רבה אבישג. אבישג, סחטן על העבודה הזאת של השנים האחרונות, זה מדהים בעיניי. משה, כולנו, כמה מילים, משה, להגיד ככה לחברים? מה אני אגיד לך? שהכל נהיה בדברו. שהכל נהיה בדברו. לא, זה מה שאנחנו עושים, זה לא דבר. יש לנו חבר'ה דתיים בכל העם, אתה אומר להם, תצביעו בעד נגד ההפלרה. בוודאי נגד ההפלרה. אני חושב שכל מי שיסתכל על החומר, וזה לא רק ההפלרה, יש עוד כמה דברים נושאים, שפשוט מי שמוליך אותם זה בעלי הממון, ולא הלוגיקה. והאנשים הפשוטים יסתכלו בלוגיקה אמיתית על הדברים, אז הם יבינו אותם כהלכתם, כי ברוך השם, האינפורמציה היום ידועה, צריך רק להסתכל עליה. מדהים. תודה רבה, משה. שנייה רגע לפני שאתה, אני נותן לך, אני רוצה לתת לך לסכם. אתה העלית את ההצעה, שי העלית את ההצעה הראשונה. לחברי כל העם, עוד מעט יצאו הצבעות לגבי כל הנושאים שעברו לדיון מקצועי והצבעה. אז יהיה לכם ריכוז של כמה הצבעות. אני אישית תומך כבר מראש, וזה אחד מהדברים שאני רואה, כאילו איך מאבק, שאנחנו באנו, הרי רוב כל העם זה פעילים חברתיים שבאו מהכאב, מהמאבק, ולאט לאט אנחנו הופכים אותם לדברים טכניים. המסמך הזה, זה עוד אחד מהרבה מסמכים שעוד מעט תראו, שעולים בכל העם מתוך עבודה מקצועית שנעשית בהרבה דברים. אני חושב שזו התפתחות מדהימה שנעשית, שחוץ מהמאבק אנחנו מביאים גם את הידע, את החוכמה, את ההבנה, ונלחמים במשרד הבריאות או בכל אחד מהמשרדים הממשלתיים האלה, בכלים שלו של, רגע, עצורו, אנחנו לא טיפשים מהרחוב, אנחנו מבינים. החוכמה, הדעת, זה כלי שמאפשר לנו בעצם לנצח את המאבקים האלה. שי, בוא תגיד כמה מילים, תשכנע את החבר'ה להצביע עבורך לדבר הזה. אני לא בא לשכנע, פשוט מציג את העובדות. אני בא ואומר, זו המציאות מבחינתי, מי שרוצה יראה את זה ככה, מי שלא זה גם בסדר, אבל זה באוכרנו, כן? אני רק להמשיך את משה, במיוחד לקהל הדתי, לפני... בדקה. וואלה. בדקה להמשיך את משה. וואלה. כי אנחנו גומרים. אני עמדתי, ביבי עשה איזה שידור, סליחה, הוא עשה ישיבת ממשלה במעלה גמלה. לפני שנתיים בערך. ואני גרתי אז במעלה גמלה, אולי 3 שנים, לא זוכר. וכבר אז, אתה יודע, היה את העניין עם אפלרה. נכנס הרכב של כל החברי כנסת, או סליחה, חברי הממשלה. אני עמדתי, אני במקרה גם הכרתי את כל השוטרים, בגלל שהייתי מפיק וזה. עמדתי עם שלט, היה כתוב שם, הקבא, כן, הקדוש ברוך, ליצמן, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך, עזוב לו את המים. טוב, גדול. אוקיי, עכשיו, כשאני... אבל לא צילמת את זה עם הסמארטפון שלך. לא, לא, יש לי את זה, יש לי וידאו, ברור, מה זה. גדול, אתה חייב להעלות את זה עכשיו. עכשיו, כל השוטרים אמרו לי, זו, אתה לא יכול לעמוד פה, כאילו, היה פינה להפגנות. אמרתי, מה הנה אני מיוסי, מה קורה, יציק? אה, זה אתה, בוא, איפה שאתה רוצה, תעמוד. ואז עמדתי ככה עם השלט, ליצמן, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך, עזוב לו את המים. ובפגישה שמשה סידר לנו אצל ליצמן, בעצם אמרתי לו את זה, שאני עמדתי שם עם השלט, הוא לא זוכר את זה אולי, ומה הוא הראה לי? מהאוטו, כן, הכל זכוכיות חסינות וזה, הוא הראה לי את הבקבוק מים מינרלים שלו. סן בנדטו, לא? עכשיו,
מה אני מנסה להגיד בזה? מצד אחד אומר, בוא נתמוך בשכבות החלשות, נכניס להם את הרעל הזה למים. מצד שני, מי שלא רוצה שישתה מינרלים. אז יש כאן עוד פעם, ווין ווין של התעשיות. כאילו מי שלא רוצה זה, שיקנה מים מינרלים. זה אחד. דבר שני, זה רציתי קוריוז, במיוחד גם לחבר'ה הדתיים. זה חשוב שיבינו שמתעסקים עם המים של אלוהים, של בורא עולם. עדיף לא להתעסק איתו, ולא עם המים שלו. דבר נוסף שרציתי להגיד, חשוב מאוד. ברור לי, גם אני לא מדען, לא פיזיקאי, לא רופא, אוקיי? חשוב מאוד שהדברים שהם דווקא מחוץ למסגרות של המקצוענים והמומחים, אין שום סיבה לכפות מחר על כולם דרך המים, שזה המוליך הכי טוב שיש בטבע, שום דבר, לא דבש, לא סילן, לא תרופה, לא תוסף, לא מינרל, שום דבר. אם אתם רוצים, תשאירו את המים כמות שהם, רק תדאגו שהם נקיים וכמה שיותר חיים ואנרגטיים. אם אתם רוצים לתת תרופה למישהו בשל איזושהי סיבה מדעית או בריאותית, תנו לו. אבל אל תכפו על כולם, מה שדיברתי על זה כבר קודם, אל תכפו על כולם מתן של איזושהי תרופה או תוסף או מינרל, באמתלה כלשהי מדעית או לא, ועל הדרך אתם מרעילים אוכלוסייה שלמה. לגמרי. בנוסף, באמת לסכם, תראו, הנושא, למרות שאני פעיל בעוד תחומים, הנושא הזה של ההפלרה, מאז שהגעתי לישראל, אני נושם אותו, אני חי אותו, ואני פה בשביל לשמור על הילד שלי. ואני בטוח שגם כמוך וגם כמוך, וגם כמו כל מי שהתפקח ולמד את הנושא הזה, אין מצב שזה קורה. אני אמרתי לליצמן, תבין, אמרתי לו ככה, במרחק כזה, גיא, אמרתי לו, תבין שיש מאחורי אלפי ועשרות אלפי אנשים, לא ייתנו לזה לקרות. תצא גבר, תחזור בך עכשיו מהדבר הזה. בגץ, אישר. זה אני אמרתי לו שם. לא, לליצמן. לא, לליצמן. אני אמרתי את זה למנכ״ל של משרד הבריאות. בפגישה עם סגן השר, אני אמרתי לו, יש לך עכשיו הזדמנות, צא גבר, תחזור בך מהדבר הזה. יש מאחוריי עשרות אלפי הורים של, נכון, שלא ייתנו לזה לקרות, ואם זה לא יקרה, אנחנו נביא מדענים ומקצוענים מכל העולם לרעיונות בתקשורת. עכשיו, רגע, משפט אחרון. בעצם, המאבק הזה בהפלרה הוא נגד כפייה, אוקיי? זאת אומרת, זה חלק קטן בפאזל של נגד כפייה. וכיום מה שקורה, התאגידים, באמצעות הממשלה, באמצעות הכנסת, זה המשחק היום, אוקיי? אני שם את זה לשולחן. התאגידים והבנקאים וכל מי שמאחורי הקלעים, יש להם את הפוליטיקאים ואת הלוביסטים והחבר'ה שלהם בפוליטיקה, יש להם את כלי התקשורת, והם בעצם מייצרים פרופגנדה או תעמולה על דעת הקהל. אנחנו כאנשים שבסך הכל רוצים שקט, עזבו אותנו. מישהו מחכה קיבל כסף על המאבק הזה? נראה לך. אנחנו מוצאים זמן, אנרגיה, כסף. מוצאים. מוצאים רק בשביל שיעזבו אותנו בשקט. אפילו אני לא, אתה יודע, לא מקדם איזה אג'נדה, אני רק אומר, תפסיקו לדחוף את האג'נדה הרעילה שלכם, זה מה שאני רוצה. גם לך. היתרון שלנו היום, שי, אנחנו מסכמים את הדיון הזה. קודם כל, למתפקדים של כל העם, אתם מצביעים במשך כל ארבע שנים ולא רק פעם בארבע שנים, ככה אנחנו נכתוב הצעה אחרי הצעה, אתם מחליטים מה יהיה המצע שלנו, ולכן מי שמתפקד בכל העם ומי שלא נמצא פה ולא התפקד עדיין, אז אתם תוכלו להחליט בעצם על ההצעות שיש, על ההצעה של אנרגיה, של הפלרה, דת ומדינה, הדברים מתחילים לעלות אחד אחרי השני בצורה מסודרת, וההחלטה היא החלטה ציבורית של המתפקדים, אנחנו מפלגה של דמוקרטיה ישירה, זה לא אני מחליט, מעולה, כן? אני מראש יכול להגיד שאני תומך, סליחה, אני גם משוחד, כי אני נמצא גם במאבק הרבה שנים, אני משוחד, אבל אני אישית אתמוך, אני מאוד מקווה שגם שאר חברי המפלגה יתמכו, ומי שנמצא שם, וגם מי שנמ... וכל החברים תתחילו להתכונן, מתחילים להגיע אליכם בעצם מיילים, פעם בשבועיים מגיע לכם מייל עם סדרה של הצבעות שעברו את השלב לשלב האחרון. תתחילו להסתכל על זה ולהצביע ולתמוך בדברים שבאמת מעניינים אתכם שנקדם. יש לנו נבחרת מעולה, יש לנו נבחרת של הרבה חבר'ה שבאים מהמאבק, אבל גם מבינים, כי ישבנו ועבדנו על חוקה, על הרבה מאוד חוקים שאנחנו צריכים בעצם להעביר. החבר'ה יודעים מה לעשות ויודעים גם להיאבק, כמו שאתם רואים. תחשבו שהנבחרת הזאת תהיה בכנסת ותשרת בעצם את האג'נדות שלכם שם בפנים. אני רוצה להגיד פעם אחרונה תודה לוויאק, לערוץ שמארח אותנו. תודה רבה, גם אם אני. הפרלמנט של כל העם ממשיך, יהיה לנו דיונים יום אחרי יום, תסתכלו, תעקבו אחרי העמוד, מפלגת כל העם בפייסבוק, מפלגת כל העם בגוגל, תוכלו למצוא את ההתפקדות אלינו, להצטרף אלינו, להיות חלק מהקהילה, הקהילה הולכת וגדלה. חבר'ה, אנחנו זה אתם. אתם מחליטים בעצם מה נעשה בכנסת. תודה רבה לכל האורחים היום. תודה לך, גיא. תודה, מותק. ושיהיה בהצלחה. תודה, גיאוש. תודה רבה. תודה. שיהיה בהצלחה לכולנו. תודה.
ביי ביי, רואים תראו. אה, לא עשיתי ככה בסוף החדשות.